בעזרת השם נעשה ונצליח, אנחנו נלמד היום את החזון איש, פרק א', אות י' ד', שהוא בא ומדבר על שתי הכוחות שבאדם. שתי הכוחות שנבראו באדם, שבעצם הם המניעים את כל חייו. אם זה ברמה השטחית, אם זה ברמה הגבוהה. וככה אומר החזון איש, שני כוחות נבראו בנפש האדם. כוח אהבה וכוח שנאה. ולעולם אין יחוס האדם לרעהו בקיפאון של שני הכוחות יחד. אך אחד מהם פועל. אומר, לא יכול להיות שבן אדם גם יאהב וגם ישנא. כשהאהבה פועלת, השנאה שותקת. כשהשנאה פועלת, האהבה שותקת, כשזה על אותו אדם. אך אחד מהם פועל והשני נאסף בהכרח, שהם שני הפכים מוחלטים. ולא ייתכן הווייתם יחד. ההכרעה ביניהם מי יחיה ומי ימות, הכוונה איזה כוח יהיה לו חיות, איזה כוח ימות, מי ינוח ומי ינוע, על הרוב תלוי במעשה, בעילות המביאות לידי האהבה לפי חוקי הטבע של הבריאות, הכוונה בסיבות של האנשים שמביאות לידי האהבה לפי חוקי הטבע של הבריאות, ובעילות המביאות לידי שנאה. יש הרבה פעמים בן אדם הוא עושה מעשים, זה הסיבה שיאהבו אותו. אדם עושה מעשים, זה הסיבה שיסנאו אותו. זה הרבה פעמים המעשים של האדם הופכים אותו להיות אהוב או סנוי. זה מה שחכמים אמרו בעדויות, בסוף פרקי משנה בעדויות. מעשיך יקרבוך ומעשיך ירחקוך. מה אתה בוחר? אתה יכול לבחור מצד אחד שיקרבו אותך, אתה יכול לבחור שירחקו אותך. איך? על ידי המעשים שלך. זה סיבות שמביאות לידי אהבה וסיבות שמביאות לידי שנאה. ואומנם, אף בלי כל סיבה מעשית, יש סיבות צפונות בכוחות הנפש להפיק חן ואהבה לרעהו שהוצג לפניו בפעם הראשונה, אשר לא יכירו מעולם. ומנקודת האהבה זו הולכת האהבה וגדלה ומתווספת. כאן החזון איש הולך לגלות את אחד מהסודות הנוראים והנפלאים של עמקי כוחות הנפש. הרבה אנשים שואלים, תגיד לי, איך הדוסים האלה, החרדים, איך הם מתחתנים? לא פעם שאלו אותי, תגיד לי, אתם החרדים? נפגשים, 3 פגישות, 4 פגישות, זהו. אדם שעושה כבר 5-6 פגישות, הוא כבר הלו, מה, אתה לא קולט בפעם הראשונה? מה אתה? אני זוכר, אני זכיתי עם אשתי שתחיה. 3 פגישות נפגשנו. פגישה שלישית, החלטנו מתחתנים. 3 פגישות. עכשיו, אתה נפגש עם מישהו שמעולם לא הכרת אותו לפני כן. בפגישה, אתה פעם ראשונה ששומע את השם הזה. צערנו, יש חילונים שעד שלא בדקו לה את רנה בבריה ושסה גידיה, לא מתחתנים. וגם אחרי זה, מה קורה? אחרי 2 חודשים מתגרשים. אז כאילו, מה עשית? אצל החרדים, ברוך השם, האחוזים נמוכים בגירושים. וזה לכאורה היה אמור להיות הפוך. הרי אתה חילוני, אתה בודק, אתה הולך, אתה חוקר, אתה מפשפש, אתה עושה כל דבר. לצערנו, יש חילונים שבודקים אם היא ראויה להיריון לפני החתונה. לך תדע, אולי היא לא יכולה להיכנס להיריון. מה, נתחתן איתה? אתה עובר על איסורי תורה של נידה ועוד. בני הנידה, בני החצופה, בני הישנה, כל הכללות יכולות להיות שם, ואתה לא, לא, כל מיני. השם ירחם. אז כאן מגלה החזוני שאת אחד מהרעיונות הללו בעמקי הנפש, שלפעמים יש בן אדם שאתה מרגיש אליו אהבה עוד לפני שאתה מכיר אותו. צריכן בעיניך, מהיר, אתה מוכן להעיר לו פנים. מאיפה הכוח הזה של אהבה? איך הנשמות מרגישות חיבור? זה מתאים עם דברי הזוהר, שהזוהר כותב שאדם שהוא לא נשוי נקרא פלג גופה, חצי גוף. למה החצי שלך נמצא במקום אחר? כשבן אדם מרגיש את ההרגשה הזאת, הרבה פעמים הוא זוכה, לא כולם זוכים להרגיש. אבל מי שזוכה, בעצם מבין את הרגש האמיתי שלא צריך חצי שנה, שנה, שנתיים, בשביל להכיר. זה הצד הזה של האהבה. ומצד שני, וכמו כן יש כוחות בנפש להפיק שנאת מרורות לרעהו בלי כל סיבה מוקדמת.
רק בגלל שלא מצא חן בעיניו. והשנאה הולכת ומתפתחת ביניהם, ובייחוד הדבר רגיל באלה שכישרון שכלם חזק ומידותיהם ערות וחדות. אומר החזוני שיש גם דבר מופלא בצד השני, בענייני שנאה. אומר, יש אדם שיש לו המידות ערות וחזקות, כישרון שכלם חזק ופעיל, אתה רואה אותו שהוא מתעב מישהו, עוד לפני שהוא מספיק להכיר את אותו המישהו. למה? אין לו כל כך הסבר. זה לא עניין רק סתם, זה שנאת חינם, אהבת חינם. זה משהו הרבה יותר עמוק. ומה נורא המראה לראות איש משליך חייו מנגד בשביל עמו, בשביל אחד מעמו. אומר, איזה דבר נפלא זה אם מישהו בא מוכן לבוא ולמסור את הנפש שלו בשביל מישהו מעם ישראל. או אפילו כלל ישראל. ולעומת זה אין מעצור לרוחו להקות נפש הסנוי לו במקרה ידוע. בצד אחד הוא מוכן לבוא ולמסור את הנפש שלו. ללכת בשתיים בלילה, למקומות של סכנה, יש שם פיגוע, הוא הולך ומציל והולך וטורח ובשלוש בלילה מהירים אותו שיש איזו אישה שנתקעה בכביש, הוא רץ והולך, כל כך מוסר את הנפש בשביל מישהו, אבל לעצור את ה... שנאה שבו כלפי מישהו לא מצליח לעצור. לא להקות נפש הסנוי לו במקרה ידו הוא לא מצליח. ואומנם כל אלה הן הן הטבעיות הערומות כפי שהוטבעו בנפש הגבר הוקם על. ואשר ניתן לו כל כוחות בעלי החיים שתחת השמש ועליהם הפקד מפקד חכם הוא השכל אשר ראשו אחד מתערה במוחו של האדם וראשו השני בגנזי מרומים לנהל את כל צבא המידות ולתקנם תיקון מישרים. עד כאן הקטע. אנחנו בעזרת השם נדבר על הנושא הזה. מה כאן החזון איש בא ללמד אותנו? בעצם, התכונות המולדות שיש לאדם, לא תמיד הוא קולט אותן. יש בן אדם שמתחיל להכיר את עצמו רק מתי שהוא יוצא לפנסיה. למה? לפני שהוא יצא לפנסיה, אז... לך תדע, מי אני? אין לו זמן, פשוט עובד, מכניס כסף, מוציא כסף, מכניס עוד כסף, מוציא עוד כסף, עובד, קונה, מביא ילדים, הוא עוד לא יודע מי הוא. אבל תכונות הנפש, אם בן אדם רק עמל ומתעמק בעצמו, רק אז הוא יכול להכיר באמת את עמקי הנפש שלו, פנימה. הגאון הקדוש רבי אליהו לופיאן, מובא בהקדמה לספר שלו לב אליהו, הוא היה יהודי קדוש שזכה לגילוי אליהו, ובתור אברך הוא כבר זכה לגילוי אליהו, והוא רבי אליהו לופיאן אומר שהוא לא יודע האם הוא באמת לא עצבני, אדם שהוא לא עצבני, או שהוא ענב. אומר למה? אומר, אני פה בישיבה, הוא היה משגיח בישיבת כפר חסידים, לפני כן גם בעוד כמה ישיבות, אבל אומר, פה בישיבה כולם מכבדים אותו. אומר, כולם מכבדים אותי, כולם קמים לכבודי, אני נכנס, כולם חולקים לי כבוד, יש כאלה מנשקים לי את היד, כל מה שאני אומר עושים. אז איך אני יודע באמת מי אני? אומר, רק אם יעצבנו אותי, רק אם יבואו ויראו לי את הכיוון, שמי אני בכלל, ומה אני מדבר, ואמרת, ולא חייבים לשמוע לך, רק אז, אני אוכל אולי להכיר מי אני באמת. אבל לפני כן, שחולקים לי כבוד, שכולם שומעים בקולי, שכל מה שאני אומר מתגשם, אז איך אתה תרצה? והוא אמר שכל אדם, בבית שלו, הוא יכול באמת לבדוק מי הוא. למה? כי בבית שלו, בן אדם מרגיש שהוא המולך. איך ברומא היו אומרים, ביתי ומבצרי. אז אם אני המולך, כל מה שאני אומר חייב לקרות. אם לא קורה, אני כועס. אם לא קורה, אני מרביץ. אם לא קורה, אני משתולל. ולא משנה כמה האדם בחוץ משחק אותה, יכול ללכת, להיות רב, לשחק אותה כאילו יש לו מידות טובות, לעשות הרבה דאווינים, ויש לו שמשים, וכולם נשקים לו את היד. אבל בבית שלו, אשתו יודעת את הכל. איך פעם אישה אחת... אמרה לבעלה, אתה יודע למה אני לא סובלת אותך? כולם בחוץ אוהבים אותך, מנשקים לך את הידיים, אבל אני לא סובלת אותך. אתה יודע למה? כי את הג'יפה שלך
רק אני והליפה מכירים. הליפה זה משהו מתרחץ. זאת אומרת, את הסירחון שלך, את ההתנהגויות שלך, את כל ההתפרצויות זעם שלך, את כל החוסר כבוד, את התאוות שלך, בקטעים הכי אינטימיים, בדברים הכי אישיים, האישה מכירה. דרך אגב, זה מה שהרב אלישיב היה אומר, בשם קדמונים, שמי שמכיר באמת את הבעל זה רק אשתו. זה רק אשתו. כי כמובן, הקדוש ברוך הוא ואשתו. והמחשבה הזאת בעצם שהאישה שהיא גרה עם האדם 24 שעות ביממה, כל הזמן רואה אותו בכל המצבים, היא חלק מהפלג גופה שלו, מהחצי גוף שלו, שבעצם היא מרגישה אותו, היא חיה איתו, כל הדברים הללו, הכל מתחיל מרגע אחד של מחשבה של מציאת חן ראשונית. לצערנו, האנשים שרחוקים מתורה ומצוות מאבדים את אותה מציאת חן. למה? כי מציאת חן אחר כך עוברת לסטיות, עוברת לתאוות, עוברת לכל מיני דברים, ואז בן אדם אחרי 20 שנה שהוא נשוי עם אשתו, הוא אומר לה, וואו, איזה שמנת, יש יותר יפות ממך. אני פעם אמרתי שמתי בן אדם אוהב את אשתו בדרגה הכי גבוהה, אם הם חיו חיי נישואים, תקינים. תקינים, נורמליים, יהודים, קדושים. מתי הוא אוהב את אשתו הכי הרבה? רגע לפני שהוא נפטר. למה? כי זה הרגע האחרון שלו בחיים, ומי שאוהב את אשתו באמת, כל יום הוא אוהב אותה יותר. כל יום הוא מוצא בדברים חדשים. כל יום הוא משבח אותה יותר. כל יום הוא מכיר בערכה יותר. כמה היא עושה בשבילי, כמה היא תורחת בשבילי. אז ברגע האחרון של החיים, זה אחרי שהוא עבר איתה את כל החיים, אז מתעצמת האהבה ביותר. אבל יש אנשים שכבר בחתונה הוא כבר חושב על מישהי אחרת. למה? היה סיפור כזה מזעזע, מזעזע כל לב. היה חתן שבתוך השבע ברכות התגרש מאשתו. בתוך השבע ברכות. שאלו אותו, למה? למה ככה? וואלה, אני אגיד לכם את האמת. עשיתי חתונה, השקעתי 100,000 דולר בחתונה. כל מפוארת, אבל יש איזה קטע מגונה, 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 גועל נפש של דבר, שכבר השדה חמד, לפני 150 שנה, כותב את המנהג הזה שהיה, מנהג רע. הוא אומר, היה ריקוד כזה שקוראים לו טס. טס. טף, א', סמך. הוא אומר, השדה, מה זה טס? כל גבר תופס אישה, אבל לא שלו. אם זה שלו, זה לא חוכמה. ורוקד איתה, צמודים. אז השדה חמד כבר כותב על זה, הטס הזה, זה אותיות סמך, טף, א', זה סיטרא אחרא. אומר, הסיטרא אחרא בעצמו מגיע לשם לריקוד הזה. והוא נמצא שם. אז החתן הזה, כמובן, החברות של הכלה, רצו לרקוד גם עם החתן, אחד על אחד. אז רקדו איתו. ופתאום החברה מנובלת אחת של הכלה. אומרת לחתן, בריקודים, תסתכל עליי, איזה יפה אני. תראה את הכלה שלך. עם כל הסמלת כלה והקילו איפור ששמו עליה, היא נראית כמו פרה. תראה איזה יפה אני. הדברים הללו נכנסו לו ללב, סיפור אמיתי ששמעתי, כארז של אחנאי. לא יכל להסתכל עליה אחר כך. פרקת הבית, הלכו לאבדון, על מה? על מה? על רגע אחד של חטא. זה אנשים שלא יודעים לבוא ולקיים את הרגע הראשוני של האהבה. מצד שני, יש אנשים שיש להם רגע ראשוני של שנאה. בתורת הקבלה, פה החזון איש לא נכנס לזה, מסבירים הרבה פעמים, אתה רואה בן אדם ישר יש לך סלידה ממנו. מה, לא הכרת אותו, לא ראית אותו בחיים. מי שלומד קבלה, לומד זוהר, פרשת יתרו, יודע לפי חוכמת הפנים. יש אנשים שיש להם כל מיני סימנים שהם אנשים רעים. מי שיש לו עיניים קדושות, או שהוא שומר על העיניים שלו, הוא יכול לראות בפנים, גם בלי ללמוד חוכמת הפרצוף, זה בן אדם רע, לא כדאי להתעסק איתו. מי שאין לו, יכול ליפול. או שהוא לומד חוכמת הפרצוף, ועוד שגם זה צריך ללמוד הרבה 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 עד שלהיות מומחים בזה. אבל יש אנשים, פתאום אתה לא נוח לך בחברתו. בלי שתדבר איתו, בלי כלום, אתה מרגיש. בתורת הקבלה, בתורת הגלגולים ועוד, הרבה פעמים אומרים שזה קשור לגלגולים קודמים. היה לך איזה סכסוך איתו בגלגול קודם, הוא צייר אותך בגלגול קודם, רבתם בגלגול קודם, ולפעמים הנשמה זוכרת, אבל הגוף לא זוכר. אז הנשמה דוחה את אותו דבר, אותו עניין. עכשיו, אם אין לך סיבה לסנות אותו על פי תורה,
כמו שהגמרא אומרת בפסחים דף קי"ג, שאדם שראה בחברו דבר ערווה, מותר לו לסנות אותו. אתה לא ראית אותו. אתה מרגיש רק שנאה. אתה צריך לבוא ולהתגבר, לקיים בו מצוות ואהבת לרעך כמוך. יש אנשים מצחיקים, שונאים מישהו ואז מחפשים סיבה למה. זה כמו אחד יורד את החץ, אחר כך עושה את המטרה. יש לו מישהו שהוא לא אוהב, בוא נמצא לו למה. כן, כן, ראיתי אותו נוסע בשבת. רגע, אבל אתה שנאת אותו לפני שהוא נסע בשבת. אתה לא שונא אותו בגלל שהוא נסע בשבת. עובדה אנשים, זה כל בן אדם צריך לדעת את העבודה העצמית שלו, כשהוא בא ועושה רצון השם, את מי הוא אוהב, את מי הוא שונא, זה באמת על פי תורה. זה גם הנקודה הזאת, בימים האחרונים, הרבה אנשים פונים אליי ואומרים לי, האם אתה שונא את אותם האנשים המתואבים שעושים מצעדים וגאים בכל עניין של עבירות? אמרתי להם, כל מי שיודע שמה שכתוב בתורה זה אמת, ושהקדוש ברוך הוא שונא את זה והוא עושה, אני בוודאי שונא אותו מפורש, כי הוא בכלל שונא השם. יש אנשים מסכנים חולים בכל המושג הזה, שהם לא יודעים שיש מציאות אחרת, לא מכירים את התורה. אז הם לבינתיים, בשלב הזה, הם עוד לא הגיעו לרמה של שנאת השם. אני מתאהב אותם, התורה מתאהבת אותם, אבל עוד לא הגיעו לרמה של משנאיך השם ישנא. אבל זה עניין של זמן עד שגם הם יגיעו. כי ברגע שהם שומעים פעם אחת שיעור תורה, פעם אחת איזה רעיון, פעם אחת פותחים בתורה שומעים ואת זכר לא תשכב משכבי אישה, פעם אחת אתה רואה שצריך לסכול אותם, והם מתחילים לפקפק בזה, ובוחרים להישאר בדרך שלהם, מיד הם נהפכים לשונאי השם. אין כזה דבר אצל הקדוש ברוך הוא. או שאתה שומע בקולי ואתה אוהב אותי, או שאתה לא שומע בקולי ואתה שונא השם. זה לא... אדם שאוהב את אבא שלו, הוא לא יעשה הפוך מאבא שלו ועוד ישוויץ ברחוב, הנה עברתי על הרצון של אבא שלי, הכעסתי את אבא שלי, והנה אני עושה גם מסיבה שהכעסתי את אבא שלי. זה באמת אחד הדברים הקשים ביותר, שרבי לוי יצחק מברדיצ'ה, ואני חושב גם לא היה יכול ללמד עליהם זכות. ונסביר למה. אחד מלימודי הזכות הכי גדולים שהיה לרבי לוי יצחק מברדיצ'וב, זה תמיד הוא היה אומר לקדוש ברוך הוא בערב יום כיפור, ריבונו של עולם, בסדר, עם ישראל חתום, אני לא אשקר, חתום. אבל ראית פעם יהודי שאחרי שהוא עשה עבירה, הוא עושה מסיבה? ראית פעם יהודי כזה? יהודי נכשל בעבירה, נכשל באשת איש, נכשל בחילול שבת, עושה עבירה, עושה מסיבה, רוקד, הוא מצטער, מתחרט, יושב בשקט, מסתיר את זה. אבל אדם עושה סעודת מצווה. מה זה סעודת מצווה? חתונה זה סעודת מצווה, בר מצווה זה סעודת מצווה, ברית מילה זה סעודת מצווה. אדם עושה סעודה, וכשאדם עושה סעודה הוא שמח במצווה. לכן רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, כל פעם שהם מזמינים אותו לברית, לחתונה, לבר מצווה, היה אומר בתנאי שעושים סעודת מצווה. אמרו לו הרב, אתה כל כך רעב, נביא לך סנדוויץ' לבית. אמר להם, לא בשבילי, אני לא אוכל כלום בכלל מהסעודה הזאת. אני פשוט רוצה להשתמש בחומר הזה ליום כיפור הקרוב שיהיה. הנה, תראה, הייתי אצל ברל, עשה סעודת ברית. אצל שמרל, עשה סעודת בר מצווה. אצל רובן, עשה סעודת סיום מסכת. כל סעודת מצווה, מה אתה מראה, ריבונו שלום, אני שמח במצוות שלך? בסדר, עבירות עושים, מה לעשות? נכשלים. אחד בלשון הרע, אחד בשמירת העיניים, השלישי בפגם הברית, הוא בחיל השבת, אבל הוא לא שמח בעבירה. כשאתה שמח בעבירה, אתה מראה ריבונו של עולם, אני חס ושלום, נגעל מהתורה שלך. עד כדי כך שכשסוף סוף הצלחתי לא לעשות לפי התורה, אני שמח בזה. זה הדבר הנורא ביותר שיש. הדבר הנורא ביותר שיש, שזה פה כבר אפילו אלימות זכות של רבי יצחק מברדיצ'וב, לא תעזור. לא יעזור. זה אלימות, זה העניין. ולכן כשהחזון איש בא ואומר ש... הנקודה הזאת שהמוח של השכל האנושי, השכל המלאכי, שבאמת תחילתו באמת בראש, אבל הוא נעוץ בגנזי מרומים, הוא בעצם השולט מי לאהוב, מתי לאהוב, כמה לאהוב, למה לאהוב ועוד ועוד. כי בעצם כל הדברים הללו, איך לבסט את כמות האהבה, את כמות הרגשות, אדם שלא יודע איך להנהיג אותם, הוא יכול לבוא ולהגיע מזה לאחרית אבדון מוחלט. אדם שלמשל אוהב אישה שאסורה לו, האישה הזאת, והוא הולך אחרי האהבה הזאת, האישה הזאת תביא אותו לגיהנום. אדם שאוהב מישהי שעל פי תורה הוא חייב מיתה, אם הוא חס ושלום מקיים איתה יחסים או כל מיני דברים אחרים, אז הוא מאבד את עולמו ברגע אחד. המחשבה הזאת בעצם שבן אדם לפעמים בשם האהבה, בוא נקרא לזה ככה,
בשם האהבה. האדם לפעמים כשהוא בשם האהבה יכול לאבד את עולמו. זה אחד הדברים הנוראים ביותר שקיימים במערכת היהודית. כשבן אדם נמצא לפעמים באיזה מערכת של יחסים, הוא קורא למערכת היחסים הזאת אהבה. אתה יודע שהאהבה הזאת יכולה להביא אותך לגיהנום? החזון איש הגדיר את זה כתאווה. הוא אמר, מה שאצלהם קוראים אהבה, אצלנו קוראים לזה קרת. חבר וחברה עושים אהבה, קיימים אהבה, כל מיני ביטויים, זה קרת. זה קרת היא קרת הנפש ההיא. זה מהאבונות של נידה ועוד דברים כאלה. והם קוראים לזה אהבה. כאילו את המילה הכי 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 קדושה, הכי הכי מיוחדת, הכי הכי גבוהה, אהבתי אתכם, אמר השם, הם הופכים את זה למשהו בהמי. סוס הרי לא אוהב את הסוסה, הוא לא אוהב אותה. הוא משתמש בה לניצול התאוות, המיניות שלו וכל הדברים הללו. בעל צריך לאהוב את אשתו, לא להתייחס אליה כמו סוסה. וויסות האהבה ברמה הזאת, את מי לאהוב, כמה לאהוב, את מי לסנוע, כמה לסנוע, איך לסנוע, מתי לסנוע, איך לאהוב, מתי לאהוב, זה הויסות של השכל. זה באמת עבודה מאוד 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 קשה. להשליט את השכל על הרגש, זה אחד מהעבודות הקשות שבמקדש. למה? כי בדרך כלל בן אדם, היום לצערנו ברחוב הישראלי, אדם עובר ברחוב, הוא רואה בחורה יפה, פתאום הוא מרגיש שהוא אוהב אותה. אבל אתה לא מכיר אותה בכלל. לא, אבל היא יפה, אני אוהב אותה. הוא רואה בחורה שמנה ומגעילה, הוא מרגיש שהוא שונא אותה. למה? אומר, תראה איזה שיניים יש לה, תראה איזה שיער יש לה, ליפה, תראה איזה מגעילה. למה מגעילה? מה היא עשתה לך? למה אתה אומר עליה מגעילה? לא יודע, היא מגעילה אותי, אני שונא אותה. אז אתה מבין שהאהבה שלך היא לא אהבה באמת, השנאה שלך היא לא שנאה. אתה יותר גרוע מסוס. כי סוס אין לו הבדל בין סוסה יפה ללא סוסה יפה. אבל אתה יותר גרוע מסוס. אתה בא ואתה מחליט שאתה שונא אותה בגלל מראה שלה. אנשים הרבה פעמים דוחים. דוחים. כל מיני אנשים מקבלת עבודה, מכל מיני עניינים. למה? רק בגלל המראה החיצוני שלהם. רק בגלל המראה החיצוני שלהם. היה סקר שעשו בארצות הברית וגילו שהשמנים הרבה פעמים מופלים לרעה בקבלת עבודות. אחד מהפעמים שאלו את אחד המנהלים, שלחו תחקירן שהשמן והוא לא קיבל אותו לעבודה. אמר לו, למה אתה מפלה אותו? אמר, תראה, הבן אדם הזה אין לו משמעת עצמית, הוא לא יודע לסגור את הפה. לא לאכול. הוא יודע לנהל לי פה את העסק. אז אנשים מתייחסים לזה בזלזול. יש כאלה על המוצא שלהם, יש כאלה על המראה שלהם, יש כאלה על כל מיני עניינים, כל מיני סטיגמות כאלה. אם זה סטיגמות ישראליות, סטיגמות יהודיות, או סטיגמות עולמיות, לא משנה מה. ולפעמים בן אדם, כשבן אדם מחליט לאהוב, לסנוע, כל הדברים הללו, בדרך כלל זה על ידי סטיגמות. אדם יותר אוהב את בני מינו. אדם נמשך לבני מינו, אדם נמשך לסגנון של החיים שלו. ובדרך כלל מרוקאי, אוהב מרוקאית, טריפולטאי, אוהב טריפולטאית. בדרך כלל, בדרך כלל, בא הקדוש ברוך הוא שם את כולם בארץ ישראל, עשה קיבוץ גלויות, אמר, תאהבו את כולם, תחיו עם כולם, פתאום אתה רואה שידוך תימניה, מתחתנת עם פולני. איך יכול להיות כזה דבר? זה כלאיים, אם היית אומר לה בתימן, שאת תתחתני עם תימני, מה? איזה, מה נדחר שמה? עם פולני, מה? אותו דבר פולני, היית אומר לו, אתה תתחתן עם תימניה? הוא היה אומר, אני אמות ולא יעשה. סיפרה לי, עם אמא של אשתי הרבנית, היה לה חברה בילדות שאמרה כל החיים, אני לא רוצה להתחתן עם פרסי, לא משנה מי תביאו לי. כולם, רק לא פרסי. רק לא פרסי. בולה, מה יש לכם פרסים? אין כמו הפרסים. פרסים, אנשים טובים, יש להם לב חם, יש להם אוכל טוב. לא פרסי, לא מוכנה, לא מוכנה, לא מוכנה. בסוף היא מתחתנה עם פרסי. אין מה לעשות, למה? הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם. הרבה פעמים בן אדם אומר את כולם, חוץ מזה אומר הקדוש ברוך הוא, אני אעשה לך סדנת אהבה. את מי לאהוב, את מי לסנוע, את מי תתאהב, את מי לא. הקדוש ברוך הוא מחנך את האדם. מחנך את האדם. לכן בן אדם, כשהוא לא רוצה לפעמים איזה סוג מסוים של שידוך, שלא יגיד בפה. אמרת בפה, לפעמים הקדוש ברוך הוא יגיד לך, דווקא את זה אתה תקבל. דווקא את זה. מה? מי אתה שאתה תחליט לפסול את העדה הזאת? מי אתה שתחליט לבוא ולתאהב סגנון מסוים ולהגיד זה לא מתאים לי? אבל השכל האנושי הוא צריך לבוא ולדעת את מי לאהוב, מתי לאהוב וכמה לאהוב. עכשיו השכל האנושי החזוניש מסיים ואומר, הוא אמנם נעוץ בראש אבל הוא נמצא בגנזי מרומים, בגובי מרומים. מה זה בגובי מרומים? הראש, המוח של האדם, המחשבה האלוקית היא בעצם חלק אלוה ממעל.
רמב״ם כותב במורה נבוכים שהסיבה שהרהורי עבירה קשים מעבירה, כי כשאתה פוגם במחשבה שלך, פגמת במלך. הרסת את המלך. פגמת בגוף. אז זה פרות, זה העבדים. הבעל שם טוב היה אומר דבר הרבה יותר, שהיום כל מיני אנשים, קאוצ'רים למיניהם, משתמשים בדבר הזה. מחשבה יוצרת מציאות. הבעל שם טוב היה אומר, תחשוב טוב יהיה טוב. איך יכול להיות שמחשבה יוצרת מציאות? ההסבר הפשוט הוא על פי כוח הרוחניות, שכאן גילה לנו החזון איש במילים אחדות. המוח של האדם, המחשבה של האדם, היא קשורה לעולמות העליונים. וכשאתה חושב, אתה הופך את העולמות העליונים למציאות מסוימת. ויש מחשבה שיוצרת מציאות בעולמות העליונים, ואז המציאות הזאת יורדת לעולם הזה. כל תורת הקבלה מסתכמת בתורת הייחוד. כל העניינים של הקבלה, של הבריאה, אפילו בריאה של קבלה מעשית. קבלה מעשית, איך ליצור גולם, איך לברוא כל מיני דברים כאלו, יש את הייחוד. כמה אתה יודע לייחד ולחבר בין העולמות העליונים. איך מייחדים? במחשבה. אדם יכול להגיע עם הדרגה של המחשבה שלו לדרגות הקדושות והגבוהות ביותר. לברוא עולמות, לברוא כמו בצלל, שהיה יודע את האותיות שהקדוש ברוך הוא ברא בהם שמיים וארץ, ועם זה הוא הבנת המשכן, אם זה גדולי עולם וקדושי עולם, שידוע על ידי כוח הייחוד לבוא ולחבר את החיים הרוחניים שם למעלה, ולהכיל אותם כאן למטה במציאות גשמית. זה אחד מהדברים הנוראים שאפשר לעשות עם כוח המחשבה. זה דרגות, צריך לבוא וללמוד. מי שיודע לבוא ולנהל את כוח המחשבה, אז כוח המחשבה שלו הוא המלך. היה הגאון הקדוש רבי אליהו לופיאן, זכר צדיק לברכה, הוא היה אומר תמיד לתלמידים שלו, שכשהוא מדבר איתם, מוסר שיעורים, מוסר שיחה, לפעמים הוא היה דורש 4 שעות, לפעמים 6 שעות, שיעור, שיחה, דברי תורה, דברי מוסר, היה אומר להם שהוא לא רואה אותם, הוא לא רואה את התלמידים. אמרו לו איך יכול להיות הדבר הזה. אמר להם שהוא כל כך מרוכז במילים שהוא אומר, עד כדי כך שחוש הראייה מתבטל אצלו באותם רגעים. אז פעם אחד התלמידים שלו אמר לו, הרב, אולי תלמד אותי איך עושים את זה. זה תענוג. אני יוצא לרחוב, מכנס למחשבה, לא רואה שום דבר. אמר לו, תקשיב, אתה מאוחר מדי. היית צריך להתחיל את זה בגיל מאוד מאוד צעיר. מה העומק שלו? העומק שלו, הרבה פעמים, האדם רוצה להגיע פתאום לדרגה של קדושה. בן אדם קורא ספר מעשה ניסים על הבבא סאלי, קורא סיפורים על רבי ישראל בעל שם טוב, אור החיים הקדוש, על שיחה קדוש, הרב עובדיה, איזה צדיקים, איזה קדושים. מה הוא אומר? יאללה, מהיום אני חזק. אני תותח, אני הולך בעיניים, כמו הבבא אלעזר, שומר את העיניים. רק יוצא החוצה, הראש שלו כמו מעברר. ימין, השמאל, הממטרה. מה קרה? מה התשובה? הראש שלך כבר מלא בהרהורים. הוא מלא כבר בתומעה. אז איך שיצאת החוצה, מה קרה? הכל התומעה? התומעה מתפרצת, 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 מחפשת את החיות שלה. חיות שלה במראות אסורות, בלשון הרע, בניוף, בדיבור אסור, בזרע לבטלה, בחילולי שבת, בכל מיני. התומעה מקרקשת בתוך האדם ומחפשת, מחפשת את החיות. אם האדם מתגבר על זה באותו רגע, אז הוא מדכא את אותם כוחות התומעה, הוא מרעיב אותם, מרעיבו שבע, זה מה שהגמרא אומרת. אם אתה מצליח לבוא ולשבור את אותם כוחות התומה שמשתוללים בך באותו רגע שיצאת לרחוב, אחרי שחשבת אולי הפעם אני אהיה בבא סאלי, אולי אני אהיה רבי יעקב אבו חצירא, אתה יודע מה, אני אתפשר להיות הרב עובדיה, אבל לא עבר, הרב עובדיה זה גם היה בדרגה של בבא סאלי, אז אולי נהיה הנעליים של הרב עובדיה, אולי נהיה משהו, בסוף אתה רואה כלום, אתה לא מצליח, למה? כי הראש לא נקי, הראש לא נקי, אז אם הראש לא נקי, יצאת לרחוב, נתפסת. אז לכן האדם לפני כן, כדאי מאוד, זה גם השלה הקדוש כותב, לפני כל פעם שבן אדם מתחיל ללמוד תורה, אומר השלה הקדוש שעשה תשובה. אומר למה? אתה מגיע ללמוד תורה, על התורה כתוב שהדברים מתוקים, מתוקים מדבש ונופת סופים. ככה דוד המלך מדבר על התורה. אותו בן אדם לומד, איזה מתוק, איזה מתוק, חצץ, חצץ אני אוכל. לא מצליח ללמוד, וגם שאני מצליח לא מתוק לי, לא מסתדר לי. איזה מתוק, איזה מתוק, לא סובל ללמוד, לא סובל ללמוד. כמה צערים, אתה שומע את זה מבחורים, לא סובל, לא יכול ללמוד. אומר השלה הקדוש, ברור שלא. אם אתה מגיע עם כל התומעה שלך וכל התינופת שלך וכל הדברים שלך, אז איך אתה רוצה שיהיה לך מתוק? הסיפור המפורסם ששמעתי מידידי הרב ירון ראובן, שהוא סיפר על
פגישה שהיה מלך רוסיה, שנפגש עם מלך אחר, ושם הביאו לו לאכול את הקישקה. לספרדים יש כאלה שקוראים לזה מרגז. כל זה, הוא היה לו ממש טעים, והוא רצה את המתכון, ובסוף הוא הביא לו את כל המתכון, וכשעשו את זה, גילו, אין, גועל נפש, מסריח. ומה התברר בסוף? הוא לא ניקה את המעיים לפני שהכניס שם את כל הבשר ואת כל האורז ואת כל הדברים הללו. כל התינופת הזאת, שכשבן אדם מגיע עם כל התינופת של הרחוב לדף הגמרא, אז זה לא טעים לך. המוח נמצא במקום אחר. הרב לופיאן אמר, אם אתה בא ואתה מגיל קטן יודע לבוא ולשמור את עצמך, יודע לבוא ולנתק את המחשבה בהרהור מסוים, יודע לבוא ולנתק את המחשבה בעמקות מסוימת, אתה יכול לבטל את שער החושים שלך. באמת, העמקות המסוימת של המחשבה היא עמקות נוראה. ראיתי היום משהו בשם הרב אוזנר, סיפור שהרב אוזנר סיפר, ממש השתוממתי. הוא סיפר על החפץ חיים, זכר צדיק לברכה, שהחפץ חיים, כשהוא כתב את חלק ד' במשנה ברורה, הלכות עירובין, זה החלק הכי קשה. הרבה אנשים שמים את כל המשנה ברורה חוץ מחלק ד'. מה קרה? חלק ד' זה לא תורה? לא, רק חלק מחלק ד' שם בסוף, אולי קצת ראש חודש, אבל עירובין זה קשה, באמת, זה קשה, זה... מסכת עירובין זה אחת מהמסכתות הקשות. אז ללמוד את ההלכה ואת הפוסקים זה קשה. אז החפץ חיים, סיפר הרב אוזנר, החפץ חיים הגיע לעמקות כל כך גדולה במסכת עירובין, הוא היה שקוע כל כולו, עד שהוא שכח את כל השס. שכח את כל השס. מרוב העמקות שהיה לו שם במסכת עירובין, עד כדי כך, כשהוא היה רוצה לשאול, איפה כתוב מקום בשס, היה קורא לחתן שלו, רבי אלזקס. הוא היה החתן של הנכד, של הנכדה שלו. היה שואל אותו, איפה המקור הזה בשס? למה? העמקות שלהם, החיבור שלהם לאותו דבר, לאותו עניין, היה עמקות טוטלית. עמקות שמבטלת את כל המחשבה. והחפץ חיים תמיד היה אומר, כל בן אדם לפני שהוא מגיע ללמוד, שיזכור שזה יש לו רק שעה אחת בעולם. והוא האדם האחד בעולם. והמסכת הזאת, והדף הזה, והקטע הזה, שהוא עכשיו עושה את זה, זה הקטע היחיד בעולם. אחרי זה העולם מת. אין לפני, אין אחרי. הוא אומר, רק ככה תצליח. לפעמים בן אדם מתחיל ללמוד, ומה הראש שלו? וואי, יש לי את אשתי, יש לי את הילדים. וואי, יש עוד את כל השעס. איך אני אסיים את כל השעס? אני בקושי מתקדם שורה בארבעה ימים. מה יהיה איתי? מה זה? אני אצטרך לחיות עד גיל 700. מה, השם ייתן לי חיים כמו מתושלח? איך אני אצליח לגמור את כל השעס? אומר החפץ חיים, עזוב אותך לכל המחשבות. שאתה פה, אתה פה. שאתה פה, אתה פה. אתה יושב, אתה לומד, אתה מעמל, אתה מחבר את המחשבה שלך למקור העליון רק לצורה. וזה בדיוק הנקודה, כשבן אדם יודע להשתלט על המחשבה שלו, 99.9999% מהבעיות שלו ומהצרות שלו של בן אדם לחברו, ייפטרו. למה? יש מישהו שמכעיס אותך. אתה במוח שלך יודע, יודע לבוא להשתלט, להשליט את השכל על הרגש. מצד שני, יש מישהו שמקלל אותך. אתה יודע להיות כמו דוד המלך. דוד המלך אמר על שימי בן גרה, השם אמר לו כלל. אתה יודע לשלוט על המוח שלך, אתה יודע לשלוט ולהניג את עצמך. וזאת המחשבה שכשאדם יודע לבוא ולשלוט על השכל, כמובן, בלי תורה, האדם לא יכול לבוא ולשלוט על השכל שלו. לא יכול לבוא ולשלוט על הרגשות שלו. הרגשות הם בהמיים, הרגשות הם ארציים, ואנחנו נסיים בסיפור שימחיש את זה. קראתי את הסיפור הזה מאחד מבעלי תשובה של ארגון ערכים, והוא סיפר שבעברו הוא היה הולך להרבה לקטות. אמרו לו שיש איזה גורו אחד בהודו, מומלץ ללכת אליו. טוב, גורו גורו. הלך לגורו הזה, חצי שנה לקח לו להתקבל בכלל. לקבוצה שתעלה אל ראש ההר בלילה בירח מלא ותגיע אל הגורו שישב ויקבל אותם לחמש דקות לפנות בוקר בצל נרות מרצדים במערה חשוכה. טוב, הכל שווה בשביל לראות את הגורו הזה. תורחים, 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 תורחים. אחרי חצי שנה היו צריכים לטבול, להכין הכנות. סוף סוף הגיעו לגורו, והגורו הזה מדבר איתם באנגלית בשיחה, שיחת חיזוק של חמש דקות. מה השיחת חיזוק של החמש דקות? מה השיחת חיזוק הזאת? הוא אומר להם, הגורל הוא הקובע. הגורל
הוא החיים שלך. הגורל יקבע לך את הכל. הגורל יקבע אם יגנבו לך. הגורל יקבע אם תמצא משהו. הגורל יקבע אם מישהו ייתן לך אגרוף. הגורל יקבע אם מישהו יחייך אליך. אל תלחמו בגורל. זה הגורל. תהיו נחמדים, תהיו שמחים. כי את הגורל לא תוכלו לשנות. בוא אמר להם עוד כמה בלבולי מוח על הגורל, על הגורל, על הגורל. ואז הגיעו שתי העבדים שלו, שתי השמשים שלו, שתי התלמידים שלו, והראו לכולם שצריך לבוא ולנשק לו את הרגל, את רגל ימין, שתי נשיקות, רגל שמאל, שתי נשיקות, ולהשתחוות לגור. טוב, היה שם המשלחת של הרבה אנשים, חלקם גויים, חלקם יהודים. אותו בן אדם שהיה יהודי, ישראלי, ישראלי מאזים שבאומות, אומרת הגמרא בביצה דף כף דלת, אז לא התאים לו לנשק את הרגל שלו, במיוחד שהוא ראה שם איזה אקזמה ברגל. מה אני אנשק לו את הרגל? אז הוא הגיע אליו, והגורו הזה הושיט לו את הרגל שינשק. אז הוא הלך ככה בסלידה אחורה ועשה לו איזה קידה. אומר, באותו רגע הגורו הזה התמלא עצבים עליו. אומר, ראיתי הפנים שלו משתנות, והוא התחיל לצעוק שיעיפו אותו מהמערה הזאת ויגלגלו אותו מפה ולא יביאו אותו. ואז הוא אמר לו, רגע, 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 למה אתה כועס? הרי הגורל קבע שאני לא אנשק לך את הרגל. הגורל הוא זה שקבע שאני אגאל מהרגל המסריחה שלך. זה הגורל. הרי לפני רגע דיברת ודרשת כל כך יפה. הגורל, הגורל. איפה הגורל הזה נעלם? כמובן שגלגלו אותו מכל המדרגות. וזה נתן לו מחשבה לחשוב, האם יש משהו יותר עמוק מהגורל, מהדמיונות הללו? חיפש, חיפש, חיפש את האמת, עד שהגיע אל האמת. זה הסיפור הזה, שזה בעצם הרבה פעמים אנשים, אם האדם לא יודע להשליט את המחשבה שלו, אם האדם לא יודע לנהל את המחשבה שלו, אם האדם לא יודע לבוא ולגרום למחשבה שלו לשלוט, לשלוט כמו שצריך, את מי לאהוב כמו שאומר החזון איש, את מי לסנוע כמו שאומר החזון איש, כל הדברים הללו, אם האדם לא ידע, הוא יאבד את תפקידו בעולמו. תוך כדי שאני מספר את הסיפור על הגורו, נזכרתי בעוד סיפור שלא קשור לסיפור הזה, לנושא הזה, אבל יש כלל מרערב שבדרון, שכשבן אדם עושה איזה דרשה ונזכר באיזה סיפור, שיספר אותו. בטוח זה יביא חיזוק למישהו אחד מהשומעים. יש בזה רעיון מוסרי מאוד עמוק שאפשר לעשות על זה שיעור בפני עצמו, אבל אנחנו נגיד כאן את הסיפור הזה. הסיפור הזה היה גם על קבוצה של נוודים, אנשים שהיו הולכים ממקום למקום, ממקום למקום, לבקש את האמת, לחפש את האמת, לחפש אחרי רוחניות. והם סוף סוף מצאו את אשר אהבתה ואהבה נפשם. שמעו על איזה קבוצה של כמה אנשים שהולכים יחפים, שאוכלים עשבים, שותים מי נערות, ומתקדשים ומסתגפים, ואז הם מתחברים לתוך קבוצה אחרת. והקבוצה האחרת הזאת עולה ועולה. וצריך לבוא לסדנאות כל יום, 3 שעות, לבוא ולשמוע מטובי המרצים של אותה קבוצה, של אותה קאט, את הרעיון הגדול ביותר, איך לבוא ולהתגדל ולהתקדש. תכלית השאיפה, תכלית המסע היה אחרי 5 שנים של עבודה, להגיע לפגישה של 4 שניות עם ראש הקאט. ראש הקאט נמצא באחד המנזרים בהודו, מנזר שרק לעלות להר ברגל לוקח שבוע ימים, מאוד קשה, 4 שניות כל אחד. זה היה העבודה הנוצרת. אחד הפעמים הגיעו לקורס אישה אחת, מבוגרת, יושבת, כל הקורסים, כל השיעורים, סורגת, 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 לא מקשיבה כל כך, כיוון שכל הסיפור הזה היה בתשלום, אז לא כל כך אכפת לה מארגנים ממי משלמת, שתבוא. עוד קורס ועוד עניין ועולים עוד דרגה, והיא מגיעה לכל מקום. מטיילת איתה ממקום למקום, תמיד שותקת, תמיד שותקת. כשיש קורסים, סורגת. עוד דבר ועוד דבר ועוד. ככה עברו שנה ועוד שנה ועוד שנה ועוד שנה ועוד שנה, שנה חמישית. כולם כבר היו מרוגשים, הם כבר באקסטזה עליונה, לראות את הראש של הקאט, האדיר, המרומם, הקדוש, הנשגב, הפרוש, המיוחד, הנורא והנשגב. כולם היו מוכנים
לרגע הגדול. הלכו וקיבצו נדבות כדי לאסוף את הכסף, כי הרי הם לא עובדים. הם הרי במחשבות, הגיגים עליונים, ואספו במשך שנה שלמה נדבות כדי שיהיה להם כרטיס טיסה להגיע אל אותו מקום. אותה אישה לא הייתה צריכה לאסוף נדבות. היה לה כסף משלה, באה ושילמה, אמרו לה זה יקר מאוד. $1,000 זה רק כרטיס טיסה. אחרי כרטיס טיסה צריך שמה לקחת עוד רכב. ועד שתגיע לה למקום זה עוד $1,000. ומקום לישון זה עוד $1,000. היא אמרה, אני משלם את הכל. אני משלם את הכל. אמרו לה, מה, $3,000? זה לא נראה בכלל שאת התחברת לקט. זה לא נראה בכלל שאת איתנו בכלל. תמיד כשיש את הסדנאות, יש את הכל, את צורגת. שווה לך לבוא? אמרה, שווה לי לבוא. אמרו לה, את יודעת שכשדי לפגוש את ראש הקט, צריך לעלות שבוע בהר. שבוע בהר. אמרה, אני מוכנה. מוכנה. אמרו לה, אבל את יודעת, זה יהיה רק 4 שניות. אמרה להם, אני מספיק לי 2 שניות. אני צריכה להגיד לו רק 2 מילים. אמרו לה, את יכולה להגיד גם יותר. אבל עד 4 שניות. אמר להם, לא. אני רוצה להגיד לו 2 מילים. לא הבינו. והיא הלכה, היא הביאה $3,000. הלכה וטרחה ויגעה ועמלה. שבוע שלם, כולם עולים, כולם רצוצים, כולם שבורים, כולם מרגשים. נכנסים, כל אחד נכנס ליחידות אצל ראש הקט. 4 שניות, וישר נכנס לשומר, מוציא אותו. 4 שניות. היא נכנסת, מסתכלת על ראש הקט, התחילה לבכות, ואומרת לו, משה, תחזור הביתה. זה היה הבן שלה. הבן שלה. היא ידעה שהבן שלה הוא הקים קט, הבן שלה נהיה משהו אדיר, אנשים רוצים. היא אמרה, אני אעשה את הכל כדי לפגוש את הבן שלי. אני קראתי את הסיפור הזה בתור ילד, לפני למעלה מ-20 שנה. והסיפור הזה חקוק ביד היום, כי יש בו מוסר השכל מאוד גדול. האדם מטייל בעולם. הולך, יושן, אוכל, הולך להודו, לתאילנד. מגיע אלוקים, אומר, אני רוצה לבוא אליך. להגיד לך 2 מילים. משה, תחזור. יעקב, תחזור. רובן, תחזור. תחזור אליי. תחזור עם כל התרחה, עם כל הבלגן. הקדוש ברוך הוא עוזב את כל המלאכים בשמיים. הגמרא אומרת במסכת חגיגה, ישבה רקיעים, בין רקיע לרקיע 500 שנה. ויש כל כך הרבה מלאכים. אלפי אלפים יש שם שונה. ריבו רבבן יקדמו לפניו. הקדוש ברוך הוא עוזב את כולם, הוא בא ליהודי. השוכן איתם בתוך תומותם, הוא אומר להם, תחזור אליי. 2 מילים שווה את כל הבלגן, כל העולם, בשביל שאתה תחזור בתשובה. התפקיד שלנו לסיים את הסיפור הזה, כמו שאותו גורו בסוף סיים. הוא עזב את כולם והוא חזר. שאלו אותו אחר כך, איך חזרת? אמר להם, אין מה להשוות את כל הכבוד שהיה לי מול דמעות של אמא שלי. הגמרא אומרת במסכת ברכות, פרק הרואה, שמאי גוהה, שהקדוש ברוך הוא נזכר בצערם של ישראל, הוא מוציא 2 טיפות של דמעות לים הגדול, וזה בעצם מזה נהיה הצונמי הגדול. הקדוש ברוך הוא בוכה על עם ישראל, במסתרים תבכה נפשי, אומר הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא בצער על עם ישראל, על השכינה שבגלות, על זה שעם ישראל ניתנים ביד אויבים, ולא ניתנים ביד אויבים רק במובן הפיזי, שזה אנשים יגידו לך, ברוך השם, אין לנו שואה, אין לנו מלחמות, אפילו שזה לא נכון, צערנו, כל מחבל יכול להחליט מתי שהוא רוצה לעשות, השם ירחם, אלא גם במובן הרוחני, השלטון הנפשי של היהודי שנמצא תחת שלטון של גויים, שצריך לדמות אותם ולחכות אל אותם ולהתנהג כמו גויים, זה השלטון הכי גדול, זה הצילה נינה מיד אחי מיד אסב, לפעמים אסב נראה אחי, אבל זה השלטון הכי גדול. נזכור את 2 מילים שהקדוש ברוך הוא בא לכל אחד ואחד ואומר לו, תחזור הביתה. יהיה רצון שנזכה כולנו להתקדש ולהתאר, אמן כן יהיה רצון. בשם השם נעשה ונצליח. שלום וברכה, צופים יקרים, יש לארגון בעזרת השם בשורות טובות, בשורות משמחות, אפליקציה חדשה, הרבה יותר זריזה, הרבה יותר קל לראות את השיעורים הקדושים של הרב אפרים כחלון, הרב ירון ראובן, הרב חיים כחלון, ועם הרבה חומר, הרבה קידוש השם, וחוץ מזה יש גם אפשרות לזכות את הרבים דרך האפליקציה עצמה, ללחוץ על שר,
גם יש מקום בשביל שאלות ותשובות שיכולים לשאול דרך האפליקציה ולקבל תשובה דרך האפליקציה מהרבנים עצמם, ואפשר לתרום, אפשר לזכות רבים הרבה דרכים, בעזרת השם, תהנו מהאפליקציה ותזכו למצוות. כל טוב, ברכה והצלחה.